שדולת השמאל האמריקאית ג'יי סטריט פועלת לשלול מעמותת רגבים את הפטור ממס שיש למי שתורם לה בארצות הברית. מאיר דויץ', מנהל מדיניות בעמותת רגבים, שלום, בוקר טוב מאיר. שלום, בוקר טוב, שבוע טוב. מה אתה יודע על הסיפור הזה? אז לפני כשבועיים ג'יי סטריט שלחו לקבוצת האימייל שלהם איזשהו קריאת כיוון שהם קוראים לתומכים שלהם של ג'יי סטריט לפעול, לשלול מתנועת רגבים את ההטבות, את הפטור ממס בעצם לתרומות בארצות הברית. דרך אגב, לרגבים לא קיים כזה פטור, ולכן אנחנו קצת הופתענו. אה, באמת? זאת אומרת, כל הסיפור הזה הוא נון סטורי לגמרי? לגמרי. לא, לא, אתה חייב להסביר לי את זה רגע עוד פעם. אולי לא הבנתי. כן. אז באמת בפעם ראשונה, פשוט הוא... בן עמי, המנהל של ג'יי סטריט. ג'רמי בן עמי, נשיא ג'יי סטריט, כן. נכון, ג'רמי בן עמי קורא לתומכים שלו לפעול כדי לשלול מתנועת רגבים את הפטור ממה שיש לה בארצות הברית, והוא מנמק את זה בכך שרגבים פועלת לאכיפת החוק הישראלי ביהודה ושומרון, מה שגרם לכך שבג"ץ מורה למדינת ישראל להרוס את כמה וכמה בתים בכפר הלא חוקי הערבי באזור סוסיה, וזה מאוד מפריע לג'רמי בן עמי, ולכן הוא רוצה שהתומכים של ג'יי סטריט יפעלו בקרב הממשל האמריקאי לשלול רגבים את הזכות הזאת. ביום חמישי האחרון שוב פעם נשלח מייל לתפוצה הרחבה של התומכים של ג'יי סטריט, ופה כנראה שבינתיים הוא עשה קצת שיעורי בית, ובאמת הוא אומר שלרגבים אין את הפטור ממס, ולכן הוא קורא לשלול את הפטור ממס מהקרנות שמעבירות כספים לתנועת רגבים. יש כמה קרנות שדרכם מי שרוצה לתרום לתנועת רגבים יכול לתרום לתנועת רגבים, ובעצם מקבל את הפטור ממס כאשר הוא תורמת לתנועת רגבים דרך אחת הקרנות האלה. כלומר, התיקון הוא כלומר לא ישירות לעמותת רגבים, אלא לאחת הקרנות שמעבירות כסף לרגבים. נכון, עכשיו עד היום אנחנו מכירים את ג'יי סטריט, אנחנו יודעים שמדובר בגוף שמאל קיצוני, מדובר בגוף שהוא אנטי-ישראלי, פעם אחרי פעם, אם זה בצוק איתן, ואם זה במרמרה, ואם זה בהסכם מול איראן, פעם אחרי פעם, באופן עקבי, הארגון הזה פועל כנגד מדינת ישראל. מה שאנחנו מופתעים עכשיו זה לגלות, זה לא רק שהארגון הזה הוא אנטי-ישראלי, הוא גם אנטי-דמוקרטי, הוא פועל לשלול את זכות הביטוי של ארגונים חוץ פרלמנטריים, שזה בהחלט מפתיע, שכן הלב של התומכים של ארגון ג'יי סטריט זה חבר'ה, זה אנשים, בעיקר צעירים יהודים, שמגדירים את עצמם מאוד ליברליים ומאוד דמוקרטיים. עזוב שנייה אחת, מאיר, את הפוליטיקה. ברמה החוקית האמריקאית, תרומות לפעילות כמו שלכם אמורות להיות פטורות ממס? בוודאי, מדובר בגוף שעוסק בהסברה, מדובר בגוף שעוסק בחינוך, מדובר בגוף שעוסק בשמירת חוק, ולכן ניתן לקבל פטור כזה ממס. אתה יודע מה, בוא אני אקרא לך שנייה אחת מה ששלחו לנו ג'יי סטריט, ובוא תתייחס לעניין הזה. דרישות רשות מס הכנסה בארצות הברית ברורות מאוד לגבי הקריטריונים בהם ארגונים צריכים לעמוד על מנת שתרומות אליהם יהיו פטורות ממס בארצות הברית, על פעילות ארגונים אלה לא להיות בלתי חוקית או לא לעמוד בסתירה, טוב, קצת לא מובן פה, אני ממשיכה למאז 1967 תחת ממשלים דמוקרטיים ורפובליקנים כאחד. מדיניותה המוצרת והברורה של ארצות הברית הייתה התנגדות להרחבת ההתנחלויות בגדה המערבית. למרות זאת, ארגונים הפועלים בגדה המערבית לדחיקת פלסטינים אדמותיהם ולהרחבת מפעל ההתנחלות, עדיין נהנים מתרומות פטורות ממס. לכן, אנו קוראים למשרד האוצר האמריקני לחקור ולבדוק האם תרומות לארגונים מעין אלו זכאים לפטור ממס תחת חוקי מס הכנסה קיימים, במידה ולא, להסיר את מעמד הפטור ממס שחל על תרומות לארגונים אלה. אגב, למי שמקשיב לשיחה הזו שלנו וחסר לו משהו, נניח, מרואיין מג'יי סטריט, אז נגיד שזה, באמת אני אומר שזה, זה, הדבר שהכי מצער אותי בעניין הזה, זה שארגון כמו ג'יי סטריט, שיש לו פרצוף ומדיניות ועמדה ברורה, לא מוכן לעלות לשידור כדי להסביר אותה, והם לא היו מוכנים פה בעניין הזה. בוא תתייחס אבל לתגובה הזו שלהם. אז כמו שאמרתי, תנועת רגבים, כמו שאתה יודע, פועלת רק במסגרת החוק. אנחנו, המהות של רגבים זה ארגון שהוא שומר חוק, אנחנו פונים לבית משפט, כדי שמדינת ישראל תחוף את החוק בכל שטחי מדינת ישראל. דרך אגב, זה ההזדמנות שלי להודות לך על כתבה מצוינת שכתבת בשבת
על בגץ, ומי שלא קרא את זה, חייב לקרוא את הטור הזה. עכשיו, כל מי שמקשיב לנו עכשיו חושב שהעליתי איתך בשביל זה, אז בוא נמשיך הלאה. תודה, בוא נמשיך הלאה. אבל לגבי הרחבת ההתנחלויות, אני לא מכיר שום פעילות של רגבים, דבר שאנחנו כמובן תומכים בהתיישבות ביהודה ושומרון, אבל אני לא מכיר שום פעילות של רגבים שחיב ההתנחלויות, אני לא מכיר שום פעילות שעשינו כדי להחיב התנחלויות. הדבר היחיד שאנחנו עושים זה קוראים למדינת ישראל לאכוף את החוק. תגיד לי בחצי דקה שנשארה לנו, אם כבר הם העלו את עניין סוסיה, הצד הפלסטיני שם על ראש שמחתנו, איפה עומדים הדברים שם? אז במקום של סוסיה אנחנו עכשיו ממתינים לתשובת המדינה. המדינה ביקשה אורכה, בעצם המדינה הייתה אמורה להרוס את המבנים שנבנו אחרי מתן צו ביניים, המבנים נבנו אחרי צו ביניים. ויכול להיות שהפעילות של ארגונים כמו ג'יי סטריט, הפעילות הזאת עוזרת, כי עושה רושם שראש הממשלה ושר הביטחון קצת נבלו מהלחץ שהם אפילו בארצות הברית ונתנו איזה רוורס קטן, לא? זה נכון, אני מקווה שבאמת ראש הממשלה ושר הביטחון לא יפחדו מהלחץ הזה שמופעל על ידי ג'יי סטריט, שכמובן מדובר בלחץ שהוא לא חוקי, הוא בלחץ שבעצם קורא למדינת ישראל להתעלם מהוראות בג"ץ ומהוראות החוק. מאיר דויטש, רגבים, שוב נגיד חבל שלא היה לנו בשיחה הזו מישהו מג'יי סטריט, אבל אנחנו לא יכולים לכפות עליהם להתראיין. תודה רבה לך. תודה לך. להתראות.